ועכשיו, תראו, ברחבי הארץ יש כבר אנשים, הם יכולים להיות החברים שלכם ללימודים או לעבודה, אולי אפילו קרובי משפחה שלכם שמסתירים מכם סוד. בדיוק, הם לא מספרים לכם שהם הולכים להיסגר הקיץ במתחם הריאליטי של התוכנית הדור הבא מן האח הגדול גרסת 2011. רק עוד יותר גדול, קיבלנו הצצה למתחם שהולך ונבנה בסודיות מוחלטת במרכז הארץ. תראו. המתחם הזה שנבנה בשקט כבר 3 חודשים הוא פרויקט הריאליטי הכי גדול שנבנה בישראל. 3.5 דונם שכוללים מתחם מגורים ענק, אולפן טלוויזיה גדול וחדרי שידור ועריכה. מעצב את הפנים של המתחם במרוץ נגד השעון. עובדים פה כל היום, 24 שעות. יש פה גם משמרות לילה שעובדות עם גנרטורים ופרוז'קטורים. עובדים פה גם בשבת, כי אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לעמוד בלוז מאוד צפוף. צוות הבנייה כאן עומד על יותר מ100 איש. מדובר בריצופים מיוחדים, בטפטים אחרים, בפרקטים שעוד לא ראו בארץ. בכלל, כל הגישה לעיצוב כאן קצת שונה מהריאליטי שראינו עד עכשיו. זאת אומרת שאנחנו לא מדברים לא על בית דרמטי או עם איזשהו גימיק מיוחד, להפך. הבריף היה, תעשו משהו נחשק, שכל מי שפותח את הטלוויזיה יגיד, כאן אני רוצה לגור. אינדיק הביאה לכאן לבנים שפורקו מטירות בצרפת ובלגיה. חדרי הרחצה מצוידים במותגים אירופאים ותיקים, ובחלל המגורים אפשר ללכת לאיבוד. אם דירה ממוצעת היא 120 מטר, כאן אנחנו מדברים על 700 מטר בנוי. כאילו לקחו וילה או דירת פנטהאוז ישראלית ומתחו אותה או נתנו לה סטרואידים. לדיירים, הרווקים והרווקות, בהם גם השחיין והדוגמן לשעבר איתן אורבך, ייבנו גם 2 בריכות ו2 גינות גדולות. כל האקשן במתחם יצולם 24 שעות ביממה, כשבכל זווית בבית יהיו ממוקמות מצלמות. החורים המלבניים האלה בקיר תוכננו במיוחד עבורן. צוות מיוחד מאנגליה הגיע השבוע להיפגש עם חברת ההפקה כדי להדריך אותם בשימוש במערכות המשוכללות ובציוד העריכה החדיש. השידור יועבר במלואו בשידור חי באתר וואלה. יהיה שמח. הדור הבא כאן בקרוב בערוץ